טוב, יש מספרים, כמה דברים, ונתחיל, אני רוצה לפתוח קודם כל עם הרב פינטו. דברי הרב פינטו, שהם מתפרסמים ביממה האחרונה, מה שהוא דיבר, הוא דיבר אולי מוצאי שבת, עם שישים, לא יודע להגיד בדיוק מתי הוא דיבר את הדברים, אני לא שמעתי אותו גם אישית, אבל אדם ששמע אותו, סיפר לי את הסיפור. והוא אמר ככה, תדעו לכם, מה שהוא אומר, הרב שאו פינטו, אז הוא אומר כזה דבר, הוא אומר, אנחנו צריכים לדעת שמה שהיה בארץ ישראל, בשמחת תורה, בשביל באוקטובר למניינם, מה שהיה, שהאויבים התנפלו עלינו, והשם מרחם, הרבה הרוגים, ומאז התחילה המלחמה, הוא אמר, זה כלום, לעומת מה שהולך להיות בחוץ לארץ, בקרוב. זה כלום מה שהולך להיות באיזה. הוא אמר, בארץ ישראל זה היה בקטן, אבל לעולם כולו זה הולך להיות בגדול, שהולך להיות משהו גדול, וזה יתגלגל ויתגלגל. עד שמה? עד שיקום משוגע אחד, הוא לא מבנה משוגע, ואיפה? הוא אומר, יקום איזה משוגע אחד, ויזרוק טיל אחד, ואחרי שיזרוק טיל אחד, אז האחרים יזרקו גם כל אחד איזה טיל אחד, הוא אומר, טיל ועוד טיל ועוד טיל, וזה ייקח כמה דקות, וזה נגמר. הוא אומר, זה ייגמר העולם. אני לא יודע אם הוא אמר, 14 דקות, 18 דקות, מה שהארגון מבין לאמר. אבל בכל אופן, מה שהוא מדבר, זה שעכשיו על בחוץ לארץ, מה שהיה בארץ ישראל היה, ואם אני שבאתי את מבין, שבאתי את הדברים האלה בפני בעל ראייה פה בירושלים, סיפרתי לו את הדברים, אמרתי לו, מה אתה אומר על זה? אז הוא אומר לי, תדע לך, שאתה מדבר על קו ג' בסיוון, אתה חושב שיגמר הכל, אז זה לא בדיוק ככה. הוא אומר לי, בארץ ישראל, ייכנסו למצב של, שלחזות בנועם השם. הוא אומר לי, יחזו בדיוק, יראו מה יקרה בעולם. הוא אומר לי, 9 חודשים יהיה בארץ ישראל, אתה צודק. אבל בגלל שיגמר בארץ ישראל 9 חודשים, לא שיגמר פה המלחמה. הוא אומר לי, רק אז יתחיל בעולם, ואז יתחיל החגיגה, והחגיגה הזאת תיגמר, במשוגע אחד שיזרוק טיל, והשני יזרוק אחריו, והשלישי יזרוק אחריו, וזה לא ייגמר עד שזה ייגמר. תוספת של הדברים. הוא אמר אתמול, מה שהוא אמר, הוא אמר, תדעו לכם, זה יכול להיות היום, זה יכול להיות מחר, זה יכול להיות עוד שבועיים, וזה יכול להיות עוד חודשיים. אנחנו לא יודעים זמנים, אבל זה קרוב. כך אמר הרב פינטו, מה שדיברנו, על השביעי באוקטובר שקרה פה בארץ ישראל, הולך להיות בחוץ לארץ, שביעי באוקטובר, בהרבה יותר גדול.